החלפה של טקסט. מי אני שיוכל כאן להחליף לשיר השירים את הטקסט עצמו? אבל עדיין, בנות ירושלים. ירושלים כאן כתוב בכתב חסר, ירושלם כאילו, ואני הייתי רוצה שיופיע בכל זאת המילה ירושלים. קיצור המקשים להחלפה של טקסט זה קונטרול H. תמיד מזכיר לי ככה בהומור קונטרול החלפה. אבל אם אתם רוצים דרך התפריט, כאן בית, עריכה, והתפריט שלנו, החלפה. אני לוחץ עליו, גם קונטרול H כתוב לכם. מה אתה מחפש? אני כותב ירושלים, בלי יוד. אני מחליף בירושלים עם יוד. אני אגיד לו כאן, חפש את הבא, תמצא, והוא אכן מצא. אני יכול להגיד לו החלף. והוא רץ ומצא עוד אחד, הנה כאן, ואני יכול להגיד לו החלף הכל. ואז אם יש לו 10-20 מקרים, הוא רץ על כל המקרים, רואים לוקח לו קצת זמן, כנראה יש לו לא מעט מקרים, 7 פעמים בוצע ההחלפה של אותה מילה. במקרה הזה, מירושלים מקודם הייתה מנוקדת, אבל מכיוון שאני לא נקרדתי, אז הוא כבר החליף אותה במילה לא מנוקדת. איתכם הסליחה. בואו נסתכל על הגופן של העבודה כאן. אז מה יש לנו כאן? אני עומד על המקום, והולך לבית, ואני רואה שזה אריאל. אבל מכיוון שזו את הנח, כזה מן שיר השירים, הייתי מעוניין משהו יותר ככה, כתב יותר קודש. יודעים מה שיהיה לי באמת יותר קל? בואו ניקח רק את כל המצגת, נגיד קונטרול A, נסמן את כולה, למעט דף אחד, הדף הזה, ונמחק אותה. שיהיה לנו רק דף אחד, ובואו אנחנו נתמקד בטקסט עצמו. הנה כאן. אני אגדיל ונוכל לראות את הטקסט, יפה. אז הטקסט הזה, מה דיברנו? איזה גופן אנחנו רואים בו? בוא נראה שזה עדיין אריאל, אכן כן. אני רוצה להגיד לו, תרוץ בכל המצגת, בכל המקומות שיש אריאל, ותחליף את זה נניח לגוטמן טולדו. אופלה, איך עושים דבר כזה? כאן בבית יש לנו את ההחלפה שלנו, אבל ליד ההחלפה יש משולש קטן. החלפת גופנים. מה אתה מחפש? הנה אריאל, לאיזה גופן היית רוצה, ואתם יכולים לבחור. אז אמרנו גוטמן טולדו, שזה אחרון ברשימת הגוטמנים. אוקיי, החלף. הוא רץ בכל המצגת, בכל המקומות שיש, בלי שאני צריך לעבור שורה שורה, והנה, תראו איזה יופי, במכה אחת החלפנו.